חבר'ה, הפלאפון שלנו זה כלי נשק. אני רוצה להראות לכם 3 דרכים שאתם יכולים להגן על עצמכם בעזרת הפלאפון. דבר ראשון, איך אנחנו נתפוס אותו. אנחנו תופסים את הפלאפון הגודל למעלה כדי שהוא לא יחליק. אנחנו ניתן מכה עם הבסיס של הפלאפון, או באף או בגרון. אני יכול לתת מכה גם בגרון, גם באף. אופציה שנייה, זה לעבוד עם השפיצים של הפלאפון. אני יכול לתת מכה או ברקה, או במצח, או באף. אני יכול לתת מכה ברקה ובמצח. אוקיי? אותו דבר אני יכול גם לכוון לאף. אופציה שלישית, זה אם תופסים לכם את היד, אתם יכולים ללחוץ עם השפיץ של הפלאפון על היד של התוקף, וזה ישחרר את האחיזה, כמו כן גם לתת מכה במפרק כף היד של התוקף, וזה יגרום לו לשחרר. זה 3 דרכים שאתם יכולים להשתמש בפלאפון להגנה עצמית, זה הכלי הכי נגיש שיש לנו, כל הזמן נמצא אצלנו בכיס. עכשיו אני מזכיר לכם, עדיין תלכו להתאמן בלחימה, כי זה לא מספיק. תלכו להתאמן בלחימה, אתם מוזמנים לשלוח לי הודעה בפרטי ולהגיע להתאמן איתי. אני מקווה שנהנתם מהסרטון, תעשו לייק, תשתפו את החברים ואת המשפחה שלכם שהם ידעו איך להגן על עצמם.